Hey guys, why do I feel like this frame is so awkward? Hey guys, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום חשבתי שאני אדכן אתכם. למה אני ילד כל כך נמוכה? אני הולכת להנמיך עוד את המצלמה, זה גבוה מדי, רגע שנייה. היום אני חשבתי שאני פשוט אשב ואני אדבר איתכם על כל מיני נושאים שאחד מהם אני יודעת שלא כל כך התקנתי ומגיע לכם שאני אתקן. ראיתם הרבה מכם, התארחתי אצל גלית ואילנית ושם סיפרתי שבעצם הכל בסדר, כאילו נתתי שם עדכונים, אבל חשוב ש אני אתן לכם עדכונים, you know. טוב, אז מישהו אולי במקרה לא יודע ופספס, העליתי סרטון לפני שבועיים, שלושה, משהו כזה, וסיפרתי לכם שמצאו לי גוש בשד. ובאותו יום שצילמתי בעצם את הסרטון, הייתי לפני כל הביופסיות ובדיקות שבעולם, ולא כל כך ידעתי לאן אני הולכת, וזה עוד היה מאוד מפחיד ומלחיץ בזמן ההוא. ושאלו אותי כאילו למה בחרתי להעלות את זה עוד לפני שידעתי מה יש לי, ואני חושבת שזה חשוב, כאילו גם אמרתי את זה בגלית ואילנית, אני חושבת שאם באמת רוצים להעלות מודעות לדברים, אז צריך להעלות מודעות לא רק כשחס וחלילה יש לנו. אני חושבת שזה כן חשוב להעלות מודעות תוך כדי תהליך, כאילו בקטע של להראות שגם אם אני לא יודעת אז עדיין אני מספרת שהדברים האלה קורים, כי ברור שאם חס וחלילה היה לי סרטן או סרטן השד או כל דבר אחר, אז באיזשהו שלב הייתי מספרת וזה היה מעלה את המודעות. אבל מה קורה עם כל האנשים שבעצם יש להם איזשהו חשד, עושים בדיקה ובסוף הכל בסדר ולא משתפים את זה? אז זה לא באמת מעלה איזשהו מודעות ללכת ולעשות בדיקות, כי גם אם הבדיקות יוצאות טוב, אז צריך לעשות אותם. אז אני חשבתי שזה כן יהיה נכון שאני אשתף ככה עוד לפני שבאמת ידעתי מה זה, ואני מודה, אני לא אהבתי שכל גופי התקשורת כאילו ישר עשו מזה כותרת ואייטם, וכולם אמרו שאני תמימה שחשבתי שאף אחד לא יעלה את זה אצלם, כי אני כאילו עדיין בראש של מי רואה את הסרטונים שלי? כאילו, איך זה הגיע להם כל כך מהר? או, רוצה להגיד שלום? בסדר, אני מסופר בק. או, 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 ליה הכינה לעצמה תיק, זה מהמם. את יכולה לזוז קצת. בוודאי, אין בעיה. אוקיי, יש שמש ופרחים. כן. ורגע, תראו, זה יצירתי, תראו. וכאילו לקחת דף ושידחת את זה, ויש לך תיק. אפשר לעשות אותך. ואיך את עושה את התיק ככה? אבל זה גדול עליין. לא, אבל אפשר לקשור את זה כאילו. אני יודעת, אבל אני אחכה לשנה הבאה. אוקיי, לשנה הבאה אולי? אפשר להיות איתך. אני עכשיו עושה סרטון, וכשאני אסיים, אז אני אגיד לך שתוכלי להצטרף. לא כל כך מודעים להכל. כמובן ששיתפתי שאני צריכה לעשות בדיקה, ושכזה וכאלה, ולמה בעצם שיתפתי את כולם, את הילדים ואת כולם, כי אני באמת הולכת לניתוח ואני לא יכולה פשוט ללכת לניתוח ולא לספר לילדים שלי שאני הולכת לכמה ימים. אז בקיצור, לא זוכרת איפה הייתי, אבל מה שבגדול רציתי לספר לכם זה שהגוש שיש לי, טפו טפו טפו, הוא לא סרטני. יש לי את אותו דבר שהיה לי בעצם כשהייתי צעירה, מה שסיפרתי לכם כמו על הגוש הראשון שהיה לי, קוראים לזה פיברואדנומה. וכמו שאמרתי, זה משהו שהוא לא מסוכן, אבל כן מוציאים אותם אם הם גדולים. ושלי, שוב, איזה כיף, איזה מזל, יש לי גוש גדול. אז אני צריכה להוציא אותו. והאמת היא, התחלתי לספר לכם שבעצם למה עשיתי ניתוח פלסטי בפעם הראשונה? אז בעצם בגלל שהיה לי גוש ממש ממש גדול והוציאו אותו מצד אחד בלבד, אז פחדתי שיהיה אסימטריה בין ציץ לציץ. אז לפני באמת עשור נפגשתי עם המנתח הפלסטי ושאלתי אותו אם אפשר לעשות לשלב פלסטיקה כדי שאני לא אהיה עם אסימטריה, ואז הוא אמר לי בוודאי, ואז הוא אז כאילו כבר שאל אותי אם או שכנראה שאני שאלתי, כנראה שזה היה אני שאמרתי, כאילו אם כבר עושים, אז אפשר גם לעשות הגדלה. היה לי חזה קטן, לא ממש קטן, לא הייתי שטוחה, אבל כאילו קטן יותר. הוספתי 220cc, שזה לא ממש גדול, אבל זה גם לא הוסיף. אז כאילו החזה יותר גדול, אבל עם השנים
ועם ההריונות, גם הסיליקון בעצם שיש לי הוא גם התקשה, שזה משהו שיכול לקרות, וגם כאילו הכל קצת ירד. ועכשיו שאני הולכת בעצם לעשות את הניתוח של הוצאת הגוש, אז על הדרך אני הולכת כבר לעשות החלפה של השתלים, וכמו שאמרתי לכם גם בסרטון הקודם, אני ממש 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 התלבטתי אם להוציא אותם לגמרי, לעשות החלפה, לעשות הרמה, מה לעשות. ואחרי המון המון מחשבה והמון התייעצות גם עם הרופא, כאילו אמר לי, זה פחות טוב אם תוציא את הכל, בוא נגיד את האמת. הוא אמר לי כאילו כן, כי גם השדיים שלך באמת א' הם באמת לא כמו שהם היו אז, ובאמת יחזור העניין כנראה של הסימטריה. אז אני לא רוצה כאילו, אני כאילו, אני אוהבת איך שאני נראית עכשיו, אני רוצה לשמר איך שאני נראית עכשיו, אז אני בעצם החלטתי שאני הולכת לעשות החלפה של שתלים. אני לא הולכת לעשות כנראה הרמה, והסיבה לכך זה בגלל שאי אפשר באותו ניתוח, בגלל שחותכים מסביב לפתמה בשביל להוציא את הגוש, זה כאילו ממקום אחר, הם לא נכנסים מאותו מקום איפה שעושים את השתלים, זה כאילו ממש מקום אחר, וזה גם חירוג, זה ממש מנתח אחר. אז החירוג נכנס דרך הפתמה להוציא את הגוש, ואז כדי לעשות הרמה, אני לא ממש פקיעה בזה, אבל הבנתי שכאילו הצלקת של הרמה זה גם איכשהו קשור לאזור הזה איפה שהפתמה, ובגלל שעושים את הפעולה החירוגית אי אפשר לעשות פעולה פלסטית כאילו באותו ניתוח. והוא אמר לי תמיד אחר כך אפשר תמיד לעשות הרמה, אני לא אלך לעשות עוד ניתוח כאילו כנראה. אז פשוט ויתרתי על הרמה ואמרתי לו, מה אתה ממליץ אם אני לא עושה הרמה? ואז הוא אמר לי, פשוט אולי נגדיל טיפה את השתל, ואז אולי זה ייתן קצת יותר נפח כאילו מלמעלה, ואז זה ייתן תחושה אולי של קצת יותר הרמה. זה בגדול מה שאני הולכת לעשות. יש לי התלבטות כרגע אם לעשות את זה מתחת לשריר או מעל השריר, אני לא כל כך יודעת כאילו מה לעשות. ושלום! בקיצור, מה שרציתי להגיד בזה, זה שאם מעניין אתכם לשתף יותר על התהליך, סיימת? בקיצור, אם בא לכם סרטון של שאני ממש אסביר לכם על העניין הזה באמת של הפלסטיקה, כי אני בטוחה שאם כבר אני עושה את זה, אולי יש הרבה הרבה נשים שמתעניינות בזה. אני לא אחת לעודד כל מיני ניתוחים פלסטיים וכאלה, אבל אני גם הכי אחרונה בלהגיד ש לא לעשות, זאת אומרת אני באמת בדעה ובגישה שלי של מי שרוצה שתעשה. זה בעצם הדבר הפלסטי היחיד שיש לי, אני לא, אין לי הרבה ניסיון בדברים, אבל בכל זאת אם אתם רוצים שאני אשתף את התהליך, את החוויה, למה בחרתי ככה וככה וככה, אז אני בטוחה שאנשים יתעניינו בזה. אז עכשיו שליה גם הצטרפה אליי, אנחנו יכולים לדבר על זה ש אנחנו מאוד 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 מחכים לזה שליה תחזור לכיתה א', ויכול להיות שאני אחזור ביום ראשון. יכול להיות, כי אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו מחכים להחלטה של מי. מי מחליט, את יודעת? ביבי. כן, ביבי. ביבי מחליט. אז אנחנו מחכים לביבי בגדול, אז ביבי, we're waiting for you. אריה ואימנואל בעצם כן חזרו לגנים, שזה נתן לי כזה אוויר לנשימה, והספקתי לעשות מלא דברים שקשורים למותג שלי. רגע, שצריך גם להגיד להם שכשעשינו סדר במחסנים כדי להכין את עצמנו לקראת ההשקה הקרובה שתקרה בתחילת נובמבר, אנחנו בעצם מצאנו דברים שאנשים מאוד רוצים לקנות, שמצאנו ממש בודדים. מצאנו חמש מברשות של The Airbrush, המברשת מייקאפ, חמש. ומצאתי אחד של משהו, מה מצאתי אחד של Girl Abroad, עודם אחד אחרון של Girl Abroad מצאתי. אז אם זה מעניין אתכם, כנסו לאתר שלי, כי זה שם ממש, האחרונים, כי ממש הכנסנו אותם למאי. אני יכולה, אוקיי, את רוצה להגיד משהו? לא, רק לשקט לסתם. את רוצה להגיד רק לי? כאילו לחבות רגע את המצלמה? לא, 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 פשוט כאילו תהיי בשקט. אוקיי, אני אהיה בשקט, כן? רציתי להתקן את כולם כי מלא שואלים אותי באינסטגרם מה אני לומדת. אז אני לומדת תזונה טבעית דרך מכללה בקנדה, והסיבה לכך שאני לומדת בקנדה, זה מתאים, מתאים מאוד. וואו, it's not gonna work.
I wanted it to work, but it's not gonna work. אתם רואים למה אין סרטונים? אתם רואים? אוי, וגם יש לנו טלפון. מי מתקשר? בוא נראה מי זה. זה נתנאל, לא? לא, לא, זה לא נתנאל. הלו? אשלי? כן? היי, ליאת ממרפאת שד. היי. 26 לנובמבר? טוב, בבקשה, ביי. ביי. טוב, אז אולי ב-26 בנובמבר אנחנו נראה. יכול להיות. נמשיך את הסרטון, כן? אנחנו נמשיך בסרטון? מה, אני אפילו כבר לא זוכרת על מה דיברתי, מה רציתי להגיד. רצינו, דיברנו על הלימודים. אני רציתי להגיד לכולם שאני לומדת דרך קנדה, שגם זה מאוד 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 קשה בגלל שכולם כאילו בבית וזה. טוב, חצי כבר לא בבית, אבל זה נורא נורא קשה, כי איך שאריה ואימנואל חזרו לגן, כבר היה לי באמת מלא עבודה לעשות במחסנים לקראת ההשקה, והלימודים שלי גם קיבלו קצת הזנחה. אני סיימתי כבר קורס ראשון, אני כרגע באמצע הקורס השני, יש משהו כמו 15 קורסים בתואר הזה. תואר? אז תואר, כי תואר זה כאילו משהו שאתה לומד באוניברסיטה ובסוף אתה מקבל BA, נכון? אז פה זה לא. דיפלומה? זה כאילו לימודי מקצוע אולי נחשב? אני לא יודעת. כאילו לימודי קיטו. לימודי קיטו. אז זהו, זה לא רק קיטו, זה קיטו וכל שאר התזונה. אנחנו יכולים להראות להם את כל הספרים שיש לי כאן. קיטו! 16, 17, 18, 19, 20, 21. Help me! Help! מי? חצי מהיום שלי הולך על זה שאנחנו עכשיו עושים חוברות ללימודי עברית ולימודי חשבון, ואני בגדול הפכתי להיות גם full time mom, גם מורה, גם מנסה להיות יוטיוברית, גם מנסה להיות אינסטגרם, מנסה להיות בעלת מותג, מנסה להיות להשיק מוצרים בזמן שיש קורונה, כאילו מי עושה את זה? בקיצור, yeah, this is life right now. This real life right now. בקיצור, אני רוצה שאף אחד לא יהיה בסגר. אני גם נורא רוצה שאף אחד לא יהיה בסגר. כאילו, מה הם עושים עכשיו בסגר? מה אתם עושים עכשיו? עכשיו זה כבר לא ממש סגר, זה סגר בגדול רק לך. בוא נגיד להם, מי סובל הכי הרבה כרגע? הכי הרבה? כיתה א'. They have to do a thumbnail also. Can you just stand over there for a sec? Well, so I'll do a thumbnail. Okay, you'll do a thumbnail after me. You don't know what you don't know what a thumbnail is. A thumbnail? Like doing that, you think it's a thumbnail? It makes sense because it's like you're showing your thumbnail, but it's not. You're so cute. טוב, אז בוא נקווה, נרזיק אצבעות שבאמת יחזרו הלימודים בשבוע הבא ונוכל לחזור לעשות תכנים. ניסינו, יאללה ביי.